השיר הזה מוקדש לפורים 2020. פורים ג'וקים ומקלות. מורות קראו לי מעופף, יושב לי בכיתה ומתופף, ג'אנספורט, רסטות ומשף, שם ראש וחורב, ארדקור, שהכל יישרף, זו הבוקר ביהודה לשתיים, על הכיף, עייף, בחנו אותי על הד, הז, הב, כשעמדתי על שלי אמרו לי שב, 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 טקסט, טקסט, אין לב, אין ממה להתלהב, והראש על הבלות והמחשב, כשהדלת נטרקת והכיתה משתתקת, למדנו איך לנתק את המחשבות, ככה שבשקט, בשקט, נוצרה צלקת, צלקת של לרפא אותה, לקחו שנים רבות, יצאתי לחיים, מרגליים יחפות, אני שורף שנים יפות בתוך כיתות שקופות, זוכר את הימים, אני זוכר המון תקופות טובות, בעיקר איך למדנו לחבות, בובות, בובות. טאטו, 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 בסך הכל בסדר, ילד גבר לא מעבר, הוא בסך הכל בסדר, הממוצע שלו ממוצע, הוא לא כל כך מקשיב אם הוא יכול להתעניין, יהיה מגניב. הוא מאחר, הוא מדבר, הוא מקשקש, הוא מצייר, הוא מסרב להתבגר, הוא מסתגר, הוא יכול להשתפר, לא להידרדר, העיקר שהוא בוחר את הנתיב שהוא בוחר. עכשיו, עוד אגב שעות, נפלתי שם הרי לכיסאות, מאמין לכל נכשל, אומר המל הבצעות, לקחתי אחריות על השגיאות, היום מפחד בחזרת האצבעות, על החומר שיריתם במטח, זאת שלא שינו מהפלמה, כסתה, ולא מזמן שהרגשתי מאוד דאון, הקשבתי לדוג פאון, לשכוח קצת מכל המחשבות שפתאום באו, הבנתי הכל, וואו, ישבתי שם סתם, יהודה כמו הסיכה על הכיפה של חנוך דאון, ועמדו אותי לסמוך על עצמי, לחתום על חוזים, לקלוט הרגשות שבפנים, לבנות יחסים, וכדי לחיות בשלום, תלמדו אותי לחלום, אתם לא יודעים חלום, באו, אני שם מיליון פאון, שכל אתם ימשיכו להתעצף לאותו סאון, ככה יישמע גם העתיד שלי, אז המילים שלי, תקפו את רוב הראש, באו, בובות, בובות! אפה! תרביץ, תרביץ, הלאה! שלא ויתר על ודים כשהוא יכל, ועכשיו יש לנו אחלה של מפיק! תודה רבה, אנחנו היינו הדוד משה! על הקלידים, בר קמפו! על התופים, יואבי הכוכב שבי! בס וקולות, עמרי ויינטראוב. גיטרה וקולות, יובל וילק. וילק, וילק. ו...
ואחרון, הבטחתי לו שאני אעשה לו שם. אוקיי, נעשה לכם קצת סטרובק. האחד והיחיד, אחרון אחרון חביב, שבשבילו גיטרה זה כבר הרבה יותר מתחביב, אני אומר ניצן, אתם אומרים שלב, ניצן! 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 אוהב אתכם, תודה רבה. ועל השירה! נאווה, תותח! נאווה, אוהבים אותך. התוספת החדשה של הרכבים, תרימו לו.